עבדתי עם לקוחה שהיא פשוט שינתה את התכנון שלה. היא אמרה לי, סם, אני לא יכולה להפסיק עכשיו מה שהתחייבתי, כי זו המילה שלי. אבל אני יודעת שבעוד חצי שנה החיים שלי הולך לראות אחרת, כי אני הולכת לשנות למה שאני מתחייבת, וממש להיות בחרנית, כי לפעמים את רוצה הכל, אבל יש מחיר לזה. לייעל יותר, ללמוד שיטות, לבחור יותר נכון, לתכנן יותר נכון, אז החיים נראים אחרים, פשוט נראים אחרים, אוקיי? אדלר אומר, מה הוא אומר? שאני יוצא ויצר. זאת אומרת, אני יוצאת את המציאות שלי. יש את המציאות כמו שהוא, אבל אני יכולה הרבה להשפיע על מה קורה בתוך המציאות.